וזכרי לשלב רגליים, כך. עכשיו, לטובת ההקלטה, אני אגיד שזה המפגש הראשון עם סמנטה מאז שהתחילה כיתה א'. שנה שעברה הייתי בגן. נכון מאוד. אמרת לי שאני ילדת הגן אהובה עליך. ועכשיו את תלמידת כיתה א' אהובה עליי. תגידי, כיף לך בינתיים? זה בסדר. רוב החברים שלך בבית הספר, הם בנים או בנות? בנות. יופי. ומה את אוהבת לעשות איתן? אחרי שעות בית ספר, כשאתן משחקות. בובות. ואיזה דמויות יש לבובות? ואיזה סיפורים אתן מספרות? אני לא יודעת. אם את רוצה, את יכולה לבוא עם בריין לספרייה, אני אוכל ליצור לו ספרים, כאלה שיואב. אני שם כל הזמן. כאילו, אני עובד שם. בכל אופן, את חייבת לבוא מתישהו. כן, אולי. אני אוכל גם לאסוף אותו לגן, בבוקר אם תרצי. למה שתעשה את זה? לא יודע, אני אוהב לנהוג, את לא? כן, אבל אתה לא מכיר אותי. אני מרגיש כאילו אני כן. אני לא יכולה לתת לך לקחת את הבן שלי לגן. אז אפשר לעשות את זה ביחד. כן. כמו שאמרתי, אני לא מחפשת כרגע שום דבר רציני. נכון, ברור, אוקיי. מה זה? זאת התעודה שלי, מהאוניברסיטה. ומה זה? שיר. למה יש לך שיר על הקיר? כי אני אוהב אותו. על מה הוא? אולי תקריאי אותו ותספרי לי. לא, אני לא אוהבת לקרוא. לא נכון. כן נכון! טוב. זה שיר פשוט. תאהבי אותו. נתקלתי בו לפני הרבה מאוד זמן, והוא נשאר איתי כל השנים. כן, כאילו על הקיר שלך. לא, תליתי אותו על הקיר בגלל שהוא נשאר איתי. למה? זה משהו שקשה להסביר. למה יצירת אומנות מסוימת מדברת אליך. אומנות מדברת אליך? לא, לא באופן מילולי. אבל אומנות יכולה לתת לך השראה, יכולה לרגש אותך. אני מוצא בזה משהו מאזן. שמישהו עם כישורים נעלים כל כך, כמו לי האנט, ייזכר בסופו של דבר אך ורק בזכות שיר קטן, מתוק ככל שיהיה. יש לנו כל כך מעט שליטה על המורשת שלנו. אלא אם אנחנו מילטון. אם אנחנו עושים משהו באמת מדהים. מתכוונת שהוא מצא חן בעינייך. נדלקת עליו קצת. לא, לא נדלקתי עליו, אני רוצה להיות לוק סקיילווקר. תראי אני מניח. לא, אני רוצה להיות הוא! בסדר סמנטה? נראה קצת לא עצמך. אני לא מבינה מה זה אומר, אני תמיד עצמי! נכון, אבל היום את גרסה קצת עורף של עצמך. קצת עורף זה עקשנית. לא אכפת לי! את לא באמת רוצה להיות הדמות הזו, נכון? אני רוצה! ומה גורם לך לרצות להיות הדמות הזו? הכל! הכל. כן. אוקיי? אוקיי? הרגשת לך כלפי דמויות אחרות? כלפי ג'יין אייר אולי? אהבתי את ג'יין. נכון. הרגשתי שיש לנו הרבה במשותף. כן. שאלת אליה. כן, אולי. כל כך עקשנית וחופשייה. האחים שלה פשוט כל כך עצובים. החיים שלך באמת כל כך עצובים, סמנטה. אני לא רוצה שאת תרצי משהו שאת לא יכולה לקבל, או שיהיה קשה מאוד להשיג אותו, אז אני רוצה... אתה מתחרש או משהו? לא, אני למעשה מאזין ממש טוב, וגם מתבונן ממש טוב. מתבונן בי. נכון. ומה אתה רואה? אני רואה ילדה מקסימה. טה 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 ילדה מקסימה שלא מאמינה שיש לה את הכוח לשנות את המציאות שלה. שמתעצבנת על דברים כי הם נראים לה קשים, למרות שקושי עלול להיות טוב עבורם לטווח הרחוק.
אני לא רוצה לדבר על הניתוח אם לזה אתה מתכוון! טוב. אני יודע שיכול להיות קשה מאוד כשיש בינינו חילוקי דעות. אבל בבקשה תביני שזה לא משנה את מה שאני חושב עליי. אני עדיין חבר שלך. תן לי ללכת, אני לא אעשה את זה! כך אמרת, ואני אמשיך ואומר שזה חשוב מאוד. איך אתה יודע? מה? איך אתה יודע שזה טוב בשבילי, שזה יעשה לי טוב? אני יודע שזה יעשה לך טוב, כמו שאני יודע שיעשה לך טוב שתקחי את התרופות שלך כדי שיתפתחו לך השדיים. מה? לא, אין לי את מה שאמרת, אין לי את זה! יש לך. לא, תפסיק לדבר על זה! לא, תפסיק לדבר על זה כבר! תפסיק כבר! תפסיק! אני שונאת אותך! יקרה שלי, את לא באמת מתכוונת לזה, נכון? לא. אני מבטיח לך שלא נתתי לך לנצח אותי. בואי, נראה אם תצליחי לנצח אותי. אני לא יכולה לנצח אותך. בטח שכן. אתה מבין, אף פעם לא הייתי סמנתה. היא אף פעם לא הייתה קיימת, היא הייתה רק יציר דמיון, כמו כל הספרים ששלחת לי. לא, היא לא. ונדל, תסתכל עליי, תסתכל עליי! אל תעשי. כל הילדות שלי, ונדל. כל הילדות שלי. אז מה את רוצה שאני אגיד? שידעתי שפגעתי בך בכוונה. תגיד שאף פעם לא היה לך אכפת ממני. תגיד שהכל היה קשור לניסוי. תגיד שהכל היה קשור להצלחה שלך, לקריירה שלך. אבל את יודעת שזה לא נכון. זה מוכרח להיות נכון. לא, אני עזרתי לאנשים, אני יודע שעזרתי. עזרתי לך, ראיתי את זה קורה. ואת עזרת לאנשים. ההצלחה של המקרה שלך. לא עוד מקרה. נספח של המדע. לא, אני האמנתי בך, אני מאמין. דאגתי לך כי לא היית הילדה שלי. את יודעת שדאגתי? שאני דואג. אתה אהבת אותה. לא אותי. ואתה היית הכל בשבילי, אתה יודע מה זה עשה לי? אתה יודע מה זה עדיין עושה לי? אני לא יודע מי אני. לעשות את זה. בילי הופשטלר היה איתי בבית ספר. גם איתי. נולדתי בן, אבל הייתה תאונה, ובמשך 15 שנה הייתי בה. ולא ידעתי שהייתי משהו אחר, אבל גם כן ידעתי. מבינה? ואחרי זה הייתי בן שוב. עשו לי 3 ניתוחים, ועכשיו יש לי זין שלא ממש עובד. לא באמת. כן, במשך 15 שנה לא ידעתי עד וזה אחר הצהריים אחד חזרתי הביתה מלא ללכת לבית ספר, שהיה דבר שבשגרה, ואמא שלי חיכתה לי בסלון. איפה היית כל היום? שאלה אותי. אמא שלי. היא בכתה. אני חושב שבאותו רגע היא הבינה שזה פשוט לא עובד. איך שזה לא היה יום מיוחד, פשוט יום כמו כל האחרים שבסופו של דבר שבר אותה. היא אמרה לאבא שלי לקחת אותי לאכול גלידה, ישבנו באוטו בשקט. הידיים שלו רעדו והוא לא הניע. הוא אמר לי, אני צריך לספר לך משהו. והוא דיבר אליי בלשון זכר. והוא בכה. אבא שלי. ואז אני זוכר שכל הגלידה נמסה עלינו ושאנחנו צריכים ללכת לקנות עוד. זה מצחיק, אני זוכר שקנינו עוד ושלחנו. איזה טעם זה היה? שוקולד? שוקולד.
וזה היה הלילה שבו נולדתי. אז בן כמה אתה עכשיו? בן 8? 8? אני מניח, כן. 8. אני לא כל כך מכירה את הגיל הזה. 8. זה אומר שאתה רוצה לראות סרטים מצוירים? לא. אתה רוצה לדמיין שאני דינוזאור ולהגיד לי שאני לא יכולה להכריח אותך להתקלח כי נכחדתי ויצורים שנכחדו לא יכולים לדבר? לא. רוצה שאני אקריא לך? אוקיי. מה אני אקריא לך?